שלום לכם יוטיוב. סליחה. טוב, סליחה על הקול שלי כי היום אני מצונן. כי אתם יודעים, בשבוע האחרון יש הרבה גשמים וכאלה. טוב, בקיצור, רציתי לספר לכם מה יהיה לי בערוץ היום. וכאילו, אני אנסה לעלות 2 סרטונים ביום. כל שבוע נראה לי אני אעלה לפחות איזה 5 סרטונים לפחות, ואני אעשה לכם על כל מיני משחקים. אתם רואים פה שקולוקו, אז פרשנו מקולוקו, זה סתם מופיע לי פה. טוב, אוקיי, תבקשו ממני על איזה משחקים אתם רוצים שאני אעשה. טוב, זהו להיום. כאן היה נווה טבעי. אז טוב, ביי.